אני מתחילה מכלום. אני לא מרגישה בגדול. אני מרגישה את הדברים בפרטים הקטנים שלהם. ואני לא מרגישה קוסמוס. דרך היא דבר שהוא מאוד חשוב לי. גם אני אוהבת דרכים, גם אני אוהבת את הרעיון שהדרך יותר חשובה מהמטרה. יש חיבור מתרגש מהנוף, ונוף שלא מרגש אותי, אני לא אצייר אותו. צריך להיות איזה חיבור מאוד ספציפי שתופס אותי, ואז אני כמעט באיזו אובססיביות חוזרת עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם לאותו מקום, עד שאני, הוא נגמר לי. אז הלכתי בפרדס. עכשיו, הלכתי בדרך שאני הולכת בה כבר שנים, ופתאום לא היה פרדס. ובמקום הפרדס היו ערימות של ענפים יבשים, ומסביב הכל היה ירוק. כי זה היה פברואר והכל היה ירוק, והעצים היבשים האלה היו בערימות אפורות באמצע השדה הירוק. וכמו שהייתי בהלם ובשוק מהחיתוך הזה של הפרדס, אז עשיתי איזה סוויץ' במחשבה והחלטתי להסתכל על מה שישנו. כאילו, על איך נראה העין הזה. פתאום אני רואה טול כרם מגובה השביל, כי חתכו את כל הפרדסים. וכל הנוף שהוא לא רחוק, הוא נורא קרוב, אבל הוא תמיד היה מאוד מאוד רחוק. הוא פתאום נכנס אליי הבית, אני שותה קפה, ורואה את טול כרם, שהיא פעם הייתה הסוף של העולם. כשהייתי ילדה, הייתי עומדת על הכביש, היום הוא הכביש לטול כרם, והיינו מסתכלים, ובקצה הכביש, ראו בתים לבנים, וזאת הייתה טול כרם. ושני הצדדים של הכביש היו עצי אקליפטוסים מאוד מאוד גדולים. ואז אמרתי, אני אצייר את הצילום של המחנה פליטים. ופתאום היה איזה מין עולם כזה שאף פעם לא הסתכלתי עליו. ומה שהכי הדהים אותי זה הסימונים של הלבנים על הגגות, שהם נראו כמו שתופרים בתח גס את האבנים, את הלבנים על הגגות שלא יעופו. וזה נורא תפס אותי גם במשמעות שלו, גם בצורה וגם בתוכן שלו, שכאילו תופרים את הגגות לבתים עם אבנים, ושיש משהו נורא אישי בלבנים האלה על הגג, שזה כמו דיוקן של האנשים שגרים מתחת לתקרה. ציירתי את אבא שלי לפני שהוא נפטר, ממש ישבתי לידו ביומיים האחרונים שהוא חי, ורשמתי אותו. רציתי שהוא לא יחמוק ממני, שאני ארגיש אותו, שאני אחוש אותו, שאני אריח את הריח, את הרוח. אבא גם נפטר בחדר שאני גדלתי בו, ומתחת לחלון שהייתי מסתכלת בו כשהייתי ילדה. היה יום אביב נעים בפרדס. דבורים באוויר, פרחים צהובים, כחולים ואדומים. המון המון תפוזים כתומים על העצים. על דרך החמרה, באמצע הפרדס, הלכה לה לבד ילדה. בין השורות הציץ בה האריה, שומר ומשגיח ששום דבר רע לא יקרה. היא מחפשת את האריה. אריה, אריה, בוא אליי אריה, אני רוצה לאלף אותך. אני רוצה שתהיה רק שלי. רוצה שתעשה מה שאגיד לך. בתוך עץ התפוז, עומד האריה בשקט בשקט ולא זז. הילדה צועקת, אריה, אריה! הוא מסתתר והיא עצובה. האריה שלה נעלם. בתוך סבך העצים הירוקים יושבת הילדה, עצובה. למה את עצובה? האריה המעולף שלי נעלם. תמיד אני אביט בך מתוך הסבך. על החול נשארו עקבות של ילדה ואריה. דבר מוביל דבר כשאני נותנת לעצמי להיות מובלת. לא תכננתי מראש לצייר את הכלא. הלכתי לשם בגלל השדה הזה ששנה הסתכלתי עליו וחיפשתי באיזה דרך אני אוכל לרדת אליו.
אבל פתאום בגב שלי היה הכלא, ואז הכלא נהיה העניין. קשה לי מאוד לתפוס את הדבר הספציפי של בית ליד, של הכלא הזה שעומד שם כל כך מסיבי, באמצע הבטן שלנו, באמצע הארץ, שזה כלא ביטחוני, והוא משהו שהוא המשיך לי גם את העבודה על הטצה של עזה, כאילו על משהו שלא מסתכלים עליו, שהוא בתוכנו ולא מסתכלים עליו. הכלא הוא מקום שנראה לי מדהים. הוא חזק לי מהמון בחינות. כלומר, ברגע שהתחלתי להסתכל עליו, הוא נראה לי מקום שעוברים עליו בלי סוף ולא מסתכלים עליו, שיש בו מימד זמן מאוד חזק, שהוא שונה מהמימד זמן של הסביבה. הכלא הזה, יש בו זמן אחר, זמן סטטי כזה, זמן של כלא, ואני נורא רציתי לנסות לצייר את הדבר הזה שלא מביטים בו. אבל בינתיים זה מין חיפושים כאלה שעוד לא הצלחתי, לא מצליחה להגיע אליו, לא מצליחה לתפוס אותו. גם ללכת בדרכים האלה בפרדס, שזה דרכים שאני הולכת בהם מאז שאני ילדה נורא קטנה. הולכת בהם יחיפה, הולכת בהם בקיץ שהחול שורף את הרגליים וצריך לרוץ מהר מהר או לחפש צל של העצים. זה אותו חול, זה חול שאני מרגישה אותו גם עכשיו ברגליים. Bem conchê, esse paraíso de cretino.